הרוח וההוויה של אוניברסיטת חיפה והעיר חיפה כקהילה מעורבת המקיימת מרקם חיים משותף הם נקודת אור וסיבה לאופטימיות. אני עדיין זוכר את תחילת לימודי התואר השני. חשבתי אחרי סיום התואר הראשון שאני יודע ומבין היסטוריה. אני היסטוריון בהכשרתי. אבל נפתחו בפניי עולמות חדשים. העמקתי יותר, חקרתי. אני מקווה שכולכם וכולכם עברתם חוויה דומה במסגרת הלימודים אצלנו. אני מקווה ומאמין שהידע שרכשתם במסגרת הלימודים יעשיר את חייכם וישמש אתכם היטב במקומות העבודה ובלימודים עתידיים. כמובן שנשמח במידה והמצטיינים והמצטיינות יבחרו להמשיך לחקור וללמוד לקראת קבלת דוקטורט בפקולטה. כאשר הסתכלתי על נאומי בטקס בשנה שעברה, ייחלתי בסיומו להחזרת החטופים. חזרתם מאפשרת לנו מעט אופטימיות. אנו משתתפים בצער משפחות השבויות, מתפללים להחלמת הפצועים בגוף ובנפש, ולמרות שקשה אפילו לתאר מציאות כזאת, לשלום, שלווה ושגשוג לכולם באזורנו. תודה שבחרתם ללמוד אצלנו. תודה מקרב לב למשפחות, מלוא הערכה לסגל האקדמי והמנהלי שליווה אתכם במהלך הלימודים, ותודה מיוחד לצוות המסור של הרשות ללימודים מתקדמים ובית הספר ללימודים מתקדמים על שם. תודה לפרופסור זוהר סגל. אנחנו הולכים ומתקרבים לשיא הערב, אבל רגע, בואו נעצור רגע. אני מבקש ממקבלי ומקבלות התארים לקום ולעמוד במקומותיכם. תכף תבינו למה. יופי. יחד נבקש להודות לכם בני המשפחות והחברים היקרים. בני משפחה יקרים, הורים, סבים וסבתות, בני ובנות זוג, ילדים, אחים ואחיות וידידים, המוסמכים המקבלים היום את התואר, רוצים להודות לכם על התמיכה והעידוד לאורך כל הדרך, על הסבלנות והמסירות. גם לכם יש חלק בתואר אותו הם מקבלים היום, ועל כך מגיעות לכם מחיאות כפיים. תישארו לעמוד ועתה הגיע רגע גדול. לאחר עמל של שנים בספריות, במעבדות, במחקר אמפירי, בעבודות השדה, בישיבה ממושכת מול המחשב, הגיע הזמן להכתיר אתכם ואתכן כמוסמכי האוניברסיטה לשנת הלימודים תשפ"ו. להענקת התואר אני מבקש מיושבי בימת הנשיאות ומכל מקבלי התארים לקום ולעמוד. אני מתכבד להזמין בשנית את דיקן הפקולטה פרופסור זוהר סגל להסמיך את התלמידים במדעי הרוח. בסיום, תוכלו להניף את כובעיכם אל על. הורים ואורחים, זה הזמן שלכם להכין את המצלמות. סנאט אוניברסיטת חיפה, הרקטור, הדיקן ללימודים מתקדמים ודיקן הפקולטה מכתירים את מסיימי התוכניות השונות ללימודי תואר שני באוניברסיטת חיפה בשנת הלימודים תשפ"ו בתואר מוסמך האוניברסיטה, לאחר שסיימו את מסכת לימודיהם בחוגים השונים ועמדו בכל דרישות הלימודים כחוק ובדרגות הצטיינות שונות. יישר כוח וכל הכבוד. זוהר סגל, זהו רשמית, אתם מוסמכים ומוסמכות במדעי הרוח. בשם אוניברסיטת חיפה אני מברך אתכם ומאחל לכם הצלחה בהמשך דרככם. האוניברסיטה גאה בכם ובטוחה שתהיו לה לשגרים נאמנים. אני רוצה להזמין עוד אדם, עוד מישהו שיושב פה על הבמה,
מישהו נציג מאוד מאוד חשוב, את מר הראל עוזיאל, נציג המוסמכים והמוסמכות, נעשה דברים. הראל מוסמך המחלקה לארכיאולוגיה של בית הספר לארכיאולוגיה ולתרבויות ימיות. הראל, בבקשה. תודה רבה. ערב טוב. ראשית, אני רוצה להודות בשם המוסמכות והמוסמכים לסגל האוניברסיטה, ובאופן אישי לסגל בית הספר לארכיאולוגיה ולתרבויות ימיות. הלימודים שלי התחילו ממודעה באינטרנט שהבטיחה תואר שני ביום בשבוע. החלטתי לנסות ויצאתי למסע. מסע שהתחיל עם חששות מסוימים, אבל מהר צבר תאוצה, וממסלול של ללא תזה עבר למסלול עם תזה, ומשם למאמר, והנה עכשיו אני בשנה הראשונה של הדוקטורט. זה לא היה מתוכנן. וזה קרה קודם כל בזכות המרצים המצוינים שלימדו אותנו. אנשי מקצוע מעולים, עם רצון אמיתי ללמד את הדור הבא, ובעיקר עם הרבה כוונות טובות. פגשתי גם סגל שפתוח להקשיב ולבחון רעיונות חדשים. למי שמגיע מבחוץ, זה יכול להפתיע עד כמה שהארכיאולוגיה מתחדשת ורצת קדימה. בלימודים בתואר שני, אולי יותר מאשר בתואר ראשון, פוגשים הרבה סטודנטים שנמצאים במסע, כל אחד ונסיבותיו. אני חושב שבניסיון העיקש להקשיב לשבר קל או לראות בית בגן אבנים, מתחבאת משמעות שמעבר לאתגר האינטלקטואלי ואפילו הסקרנות הטבעית. כמו שכולנו יודעים, אלה היו שנים קשות. זה לא סביר לכתוב עבודה על ריבוד חברתי בחברות של ציידים לקטים בזמן שנופלים טילים. ובוודאי שלא בין סבבי לחימה במילואים. יש כאן הרבה בוגרים שעשו מאות ימי מילואים במהלך התואר ועדיין הצליחו למצוא את הכוחות ולהגיע בהצלחה לקו הסיום. יישר כוח. אני רוצה לברך את המוסמכות והמוסמכים על העבודה הקשה, ההתמודדות עם האתגרים ועל חברת הלמידה. אני מאחל לכולנו הרבה הצלחה בהמשך הדרך. תודה. תודה רבה. אז לפני שנסיים, אני מבקש להודות לכל מי שסייע וטרח בקיום הטקס הזה, ובמיוחד למנהלת הפקולטה למדעי הרוח, לאגף מנהל תלמידים, לאגף הנדסה ותפעול, לאגף מחשוב ומערכות מידע, למחלקת ביטחון, למערך הנשיאות ולכל מי שסייע להצלחת הטקס. תודה מיוחדת למנהלניות החוגים ולמזכירויות החוגים המלוות את הסטודנטים במסירות רבה לאורך כל שנות לימודיהם. כעת, אני מבקש להזמין את ההרכב לשלב התקווה. הקהל מתבקש לעמוד. מוסמכים ומוסמכות יקרים, בתום הטקס אתם מתבקשים להשאיר את הגלימות, את הצעיפים והכובעים על הכיסאות ולגשת לחלוקת התעודות בכיתות על פי המפורט בהזמנה. אני מודה ליושבי השולחן הנשיאות ולהרכב הסטודנטים. תודה לכל האורחים שכיבדתם אותנו בנוכחותכם. ברכת האוניברסיטה לכל המוסמכים והמוסמכות. אני מבקש מהקהל להמשיך ולעמוד עד ליציאת יושבי השולחן. תודה רבה, שבוע טוב ובהצלחה. אגב, מצטיין, לא ציינת את זה. אלונה סוקולסקי? בועז סלומון? בלה? אור רגב? אור פורים? נועה רוזנבאום? אני יכולה להחליט לך?
בר שינובר. נעבור ליהודית בחוג ללימודי ישראל. דוקטור יהודית מאיה אן. אדם קברה. יפה לב. סער בן טוב. דוד מיירס. סבסטיאן מילצברג. טטיאנה קרבצוב. רון שטיילר. אנחנו נעבור לבוגרים של היסטוריה כללית ונזמין את דוקטור אלי קוק. דניאל דימונד. אורי ויינטראוב. סי להב. אנחנו נעבור לתואר שני. אלבלסון שרון. אני מזמינה את פרופסור איתמר כסלו. פרופסור איתמר כסלו מהחוג למקרא. אורה בורגר. אוהד מגורי. משה מורגן. משה מורגן לוקמן ואירי שוורצמן. תואר שני בהיסטוריה של עם ישראל, חיים אייזנשטיין. רותם ברודה פישר, מורה שלנו לפולנית. אניאלה גולדברג. טטיאנה טקצ'נסקה. הדס סבתו. נעבור עכשיו למחשבת ישראל, תואר שני תפעולי, זה הולך לשלוש שיניים. חטיאנו ואנד. דן. פאול. התוכנית הבינלאומית שלנו למחשבת ישראל. לזר סבוטה. ג'וזפין וירג'יניה. צ'אנג מינג צ'אנג. תואר שני בלימודי ישראל, יהודית, מורן, קשב. מורן רבון סקס, דיינת. רותם שדה.